אותך, תמשיך לעשות מה שאתה עושה. תודה רבה. מתנה לדורות, תודה רבה לך. תודה רבה. רבים מניצולי השואה שמרו כל חייהם על שתיקה, העדיפו שלא לספר לאיש על הזוועות, להגן על הילדים, כי עדיף שאולי לא ידעו. ובכל זאת השנים חולפות, המשפחה מתעניינת, רוצה לשמוע, ובין הניצולים יש את אלו שהרגישו שהגיע הזמן שהם מוכנים. אחד מהם הוא יעקב מוסקוביץ', בן 83, שעשה את זה במסגרת פרויקט סיפורי חיים של יד שרה, הכתבה של ענבל שרביט. בגיל 83, ואולי אפילו קצת לפני, אדם כבר יכול לחלק לעצמו מחמאות. יעקב לא מפליג בכאלה, אבל מעיד על עצמו שממליגה, או בשמה המודרני פולנטה, הוא יודע להכין. משתדל לבשל בסדר, כיוון שאין לי מי שיעשה לי את זה. וראיתי שבלי לאכול, אתה לא חי גם. בכלל, דימויים מעולם האוכל הם חלק מהשפה שלו. הוצאת את המתוק מהחומץ. הנה, אכלתי גם את החומץ, זה בסדר. אנחנו פוגשים את יעקב מוסקוביץ' לקראת יום השואה. את השיחה מלווה דוק של עליצות, ואפילו שמחה לא מתנצלת. לרגעים אפשר לחשוב שאולי זאת חומה של ציניות, אבל יעקב לא נותן לזה מקום. אין על מי לחוס, אין על מה לחוס. אני שמח שאני עומד פה ואני עדיין בסדר. ואני מקווה תמיד לטוב יותר. הוא נולד ב-1934 בעיירה טארגון יאמץ בחבל מולדובה שברומניה. הוריו הרוויחו את לחמה מחנות שהייתה אז בבעלותם. משפחה קטנה, שני ילדים צעירים, שהמלחמה לופתת אותם כשהם רק בני 4 ו-5. ראיתי ילד כזה בקושי מטר ומשהו. למה מרוב רב לא גדלנו ולא שמחנו. היינו יוצאים לבית ספר בבוקר, בלי לאכול ארוחת בוקר בבית, ב-9-10, אמא הייתה מביאה או פעם לחם, או פעם קמח תירס. כמה שהיה, הסתפקנו בזה, וזה היה בסדר. היה לנו עוד מגבלה גדולה, למה היא לא יכלה לקבל את כל האוכל של הגויים, היא שמרה כשרות. והיא... חיינו, אותה. נשארנו בחיים. מיד עם פרוץ המלחמה נלקח האב חיים למחנה עבודה. בתחילה יעקב עוד התגורר בבית עם אמו ואחיו צבי. הימים נוקפים, הסכנה גוברת, והוא מוצא מחסה אצל השכן הרומני, שבימים שלפני המלחמה תפקד כספר השכונתי. ובין היציאה שלו מהבית לחצר, הייתה פינה קטנה שהוא גידל שם חזירים. היה מרתף כזה שבו היו מחזיקים את המזון שלו התקלקל. בין זה לזה הוא השכיב אותנו שם. הוא כמעט ולא דאג לנו. אז כמה זמן היית שם בתוך המרתף הזה? לפי הערכתי לפחות 2 ומשהו, 3 אולי. אבל אתה זוכר את עצמך באותם ימים הילד עצוב כזה? ילד בסדר? לא היינו שמחים, בשום מקרה לא. תמיד עם הראש למטה ולא. בשהייה ארוכה במסתור, ליעקב יש הרבה זמן לחשוב על אביו. רק לחשוב, כי אפילו בדל של מידע לא הגיע אליהם כל השנים. אחד האחים שלו, שגם היה במחנה עבודה ברוסיה, השתחרר קצת לפני הזמן, הגיע אלינו הביתה. אז גם כן הגיע הרוס לגמרי. אחרי המלחמה והייחוד המשפחתי, הוריו של יעקב שולחים אותו לתרגל שגרה בבית ספר מקצועי, שגרה מפוקפקת של אחרי מלחמה. הכניסו אותי למגמת נגרות. גם הנגרות הייתה, הם היו עושים ארונות מתים לקבורה. הזיכרונות של יעקב קולחים ממנו, אבל לא תמיד זה היה כך. בעצם, עד לפני שנה, הוא נצר הכל בבטן. דבר לא סיפר. לא לאשתו המנוחה פרידה, לא לילדיו, לא לנכדיו. האמין שאין בזה שום תוחלת. את הצרות שלי אני לא יכול להרגיש עליהן, חבל. הנכדה, דיבה, תהיה סבא, אתה מוכרח לשיר משהו. אתה לא תישאר פה לעולם, וגם כשאתה פה אתה לא מספר. אז אמרתי, למי אני אספר? מי ישמע אותי? אז אמרתי, אנחנו נדאג לך. ואז הם הביאו את המחלקה הזו ביד שרה, והגיע רחל עם טייפ קטן כזה, לא האמנתי שיצא ממנו משהו.
רחל שעליה יעקב מדבר היא מתנדבת ביד שרה, בעצמה דור שני לשואה ושותפה למיזם סיפורי חיים שבמסגרתו נפגשים המתנדבים עם הניצולים, שומעים ומקליטים את סיפור חייהם, מתמללים אותו כמעט מילה במילה וקורחים אותו בתוך ספר. ריפוי אולי זו מילה קצת גדולה מדי, אבל ראיתי חיות, ראיתי מהות. ראיתי שהוא מגיע למהות, לתמצית החיים שלו, שהוא מגלה את הכוחות שלו מחדש. יעקב גילה את הכוחות, לא פחות חשוב מזה. משפחתו גילתה אולי לראשונה את סגור ליבו, קיבלה הצצה לפרק הלא פשוט של ילדותו ונעוריו. אישור הזה שהוא ניצול שואה, אנחנו בהתחלה צחקנו, כי בכלל לא האמנו שהוא ניצול שואה. לאט לאט אנחנו מבינים שהיה שם סיפור שלם שלנו לא היה מושג עליו. ובעצם מבחינתנו זה תגלית חדשה לגמרי. אז הקלטנו וערכנו ומיד שרה מכל הלב. הפתעה. בבקשה. הם מתעניינים, כולם שואלים, במיוחד אלה שבארצות הברית. הם יודעים שאתה צריך לקבל את הספר? כן, הם יודעים. אתה תשלח להם? ודאי. אה, לא תחכה שהם יגיעו לתת להם? הם יגיעו, יקבלו פעם שנייה, אבל הם לא מתאפקים. 78 שנים אחרי שפרצה המלחמה, יעקב כורך לראשונה את סיפורו, ממסגר את השנים הקשות, משאיר משהו לדור הבא, שהרי כמו שאמר ביאליק, אין האדם עשיר במה שהוא מחלל לצרכיו, אלא במה שהוא שומר לפיקדון. זה רעיון שלך לכל הספר להתקדם ולחיות? ככה הוביל אותי. בלי זה הייתי נשאר במקום דרוך. אני מודה כל יום שאני מצליח. מי שמעוניין להשתתף בפרויקט סיפורי חיים מוזמן ליצור קשר עם יד שרה במספר כוכבית 6444. הנה, המספר נמצא כאן לפניכם. עכשיו, עדכון החדשות.